בשם השם נעשה ונצליח. השיעור מתקיים בבית כנסת נווה שלמה בנס ציונה, בעזרת השם, פרשת בארבע חוקותיי. יש בפרשת בחוקותיי תוכחה. תוכחה כשמה כן היא, משה רבינו מוכיח את עם ישראל, ואומר להם, אם לא תשמרו, אז יהיה כך וכך וכך, דברים לא נעימים. התוכחה מופיעה בצורה אחרת בפרשת כי תבוא. גם שם יש תוכחה. בפרשת כי תבוא יש 98 קללות. 98 קללות. וכאן יש 48 קללות, פחות, חצי. אומרים שהרעיון הוא למה מופיעים שני התוכחות, למה לא אחת, למה צריך שתיים. תוכחת, במי עזרא סופר קראו אותה, של פרשת בחוקותיי, לפני שבועות, כמו עכשיו, לפני שבועות. ותוכחה של כי תבוא קראו אותה לפני ראש השנה. למה? כי תבוא, למה? כי להגיד לאדם, עוד מעט אתה מתפלל להשם שיישא לך בראש השנה. אז אם אתה אומר את התוכחה ואומר את הכללות שכתובות בתורה, כאילו זה יתקיים. אז השם מעלה, כאילו זה יתקיים. לכן אומרים אותם לפני ראש השנה, ואז אתה יודע שתכלה שנה וכללותיה, ואמרת את זה לפני, זה בסדר. אבל מה זה שייך תוכחה לפני שבועות? אין כפרת עוונות, יש כל כפרת עוונות, אבל אין ראש השנה. אז אומרים שבראש השנה זה כפרת עוונות על הגופות, על הגופים, שאדם יחיה. אז צריך כפרת עוונות שאדם יחיה, ויחיה עוד שנה ועוד שנה. אבל לפני שבועות זה כפרת עוונות שהאדם יחיה מבחינה רוחנית, שהתורה שלו, מה זה שבועות? זה מתן תורה. שהאדם לפני חג השבועות יזכה לברכה מהבורא עולם, שיהיה לו, יקבל את התורה עוד פעם. אז זה, יש את הרוחני ויש את הגשמי. הגשמי זה כי תבוא חיים של כל העולם, אבל בעיקר לעם היהודי, יש תוכחה להגיד, עברנו את כל הכללות, קראנו אותם כאילו שעברו עלינו, ולכן לפני ראש שנה אתה מגיע נקי, לפני בורא עולם, והתוכחה של בחוקותיי זה לפני ראש שנה להגיד לך, עכשיו תתחיל דף חדש, תתחיל ללמוד תורה מחדש ותזכה בעזרת השם להעיר תורה ולהגדיל תורה ולדת. עכשיו מעניין הוא שאין דף בתלמוד, אין גמרא בתלמוד שמתחילה עם דף א' עמוד א', אין דבר כזה. מתחיל כל הגמרות מתחילות דף ב' עמוד א', אין, לא תראו דף א' עמוד א'. למה? להגיד לאדם, דע לך שאתה חסר. אם אתה תבין שאתה חסר, ואתה לא מושלם, תמיד צריך ללמוד. אבל אם תגיד, אני יודע הכל, מדף א' עמוד א' עד הסוף, אז אתה לא תלמד אף פעם. זה העניין שהתורה צריכים סייעתא דשמיא, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ללמוד תורה, ולפני חג השבועות אנחנו קוראים את התוכחה כדי להגיד, מחקנו את כל מה שהיה, מתחיל עכשיו דף חדש. זה הפתיח של הנושא של פרשת בחוקותיי. בכל אופן, נוהגים לתת את התוכחה לאדם זקן, מבוגר, הכי חשוב שיש בקהל. פעם זה לא היה כך, פעם אנשים היו פוחדים לקרוא את התוכחה, זה היה כאילו מזל רע, לא היו קוראים אותה. ונתנו את זה פעם אחת, אתם מבינים את זה לשואב המים, לעגלון ולא. נתנו את זה פעם אחת לאדם מסכן, תקום. לא חשוב, שיהיה. יקום מה שיקרה לו, יקרה לו. הוא קם. וקראת התוכחה בכזה רעד, בכזה חיל, בכזה בהתרגשות שאנשים שם בחרו. מאז באותו יישוב, התוכחה הייתה כבוד גדול מישהו מקבל אותה. בזכות אותו מסכן שקרא אותה כמו שצריך, עם הטעמה ועם בכי, זה לא פשוט. תוכחה זה דבר שצריך לקרוא אותו, ולכן לפני זה אנחנו אומרים מוסר השם בני אל תימאס ותקוט בתוכחתו, ויש קטע, ובסוף יש משבח לקהל. שאם חס וחלילה מישהו כן עלול להתפגע מהדבר הזה, שמשבח לקהל שהשם יסלח והכל יהיה בסדר. התוכחה זה לא פשוט, אבל התוכחה אתם יודעים שלא מתרגמים אותה. יש עוד כמה פסוקים בתורה שלא מתרגמים אותם. ראובן, מעשה ראובן ובלהה לא מתרגמים, ועוד כמה. הנושא של אהרון שהוא עשה עגל לעם ישראל, גם שם לא מתרגמים. לא מתרגמים כי העם הבין ארמית, ולא רוצים שהעם ישמע את החטא של, לכאורה, מה שאהרון עשה, ישמע בשפה שהוא מבין. אז לא מתרגמים, רק בעברית. ולכן גם מעשה ראובן, לא רוצים שאנשים ישמעו את מעשה ראובן בשפה שהקהל מבין. אז לא מתרגמים. התוכחה גם כן, לא רוצים להגיד אותה בתרגום שיבינו, כי התוכחה היא מאוד מאוד קשה. לכן לא מתרגמים. המעניין הוא שבפרשה, שהתוכחה של פרשת בחוקותיי, את כולה לא מתרגמים, חוץ מפסוק אחד שמופיע באמצע התוכחה. וזוכר דר בנתי אגב, בנתי אברהם, בנתי זוהר, סקור וורס, סקור, את זה כן מתרגמים. ואחרי זה עוד שני פסוקים שלא מתרגמים.
והשאלה שנשאלת, למה התורה הכניסה את הפסוק שהוא טוב בתוך פסוקים שהם לא טובים? תכניס את זה לפני, אחרי, אבל למה באמצע? ברוך אותו אדוני, אלוהים, כל יום יבואו. וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי אברהם, ויצחק וזכור, והארץ יזכור. מעניין, מתחילים עם יעקב, אחרי זה יצחק, ואחרי זה אברהם, למה? למה זה הפוך? אבל קודם כל לגבי השאלה הזאת, למה הפסוק הזה, שהוא פסוק טוב, נמצא בתוך התוכחה, ואותו כן מתרגמים? מי שמתרגם צריך להכין אותו לזה. אז ככה, זאת שאלה. שאלה שנייה, למה בסנה כתוב, ויאמר אנוכי אלוהי, השם אומר למשה, אנוכי בסנה, אנוכי אלוהי אברהם אביך, אברהם, זה ראשון, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, ויסתר משה פניו, כי ירא מביט אל האלוהים. זה בסנה. בפרשה שלנו, וזכרתי בריתי יעקב, יעקב האחרון הוא ראשון, ויצחק שני ואברהם, למה? למה אברהם אחרון פה? הרי אברהם הוא אבי האומה, הוא צריך להיות ראשון. בסנה הוא ראשון, פה הוא אחרון, שאלה היא למה. אלה שתי שאלות שהשלה הקדוש, השלה הקדוש זה רבי יהושע מלי הורוביץ, השלה זה ראשי תיבות שני לוחות הברית, הוא קרא לחיבור שלו על התורה שני לוחות הברית, והוא קיבל מכתב מהארי הקדוש לבוא אליו לשיחה, הארי הקדוש בצפת. השלה הקדוש הוא היה קדוש, הארי הקדוש גם כן נקרא קדוש, כמה שנקראים קדוש, הארי הקדוש, השלה הקדוש, רבי יהודה הנשיא שהוא הרבי, רבנו הקדוש, ויש עוד קדוש אחד, הקדוש אחד. בכל אופן, אם הוא קרא לו, אז הוא מאמין שהוא צריך אותו. אז נסע מירושלים השלה הקדוש לארי הקדוש, הרי אמרו, תגיד לי, מי נתן לך את האישור לקרוא לחיבור שלך לשני לוחות הברית? אתה מתכוון להשוות את עצמך למשנה תורה? לשני לוחות הברית שמשה רבנו נתן? שום פנים באופן לא. שנה את זה, ואז הוא שינה את זה משנה לוחות הברית, השלה, ראשי תיבות, השלה הקדוש. הרמב״ם אותו דבר, הרמב״ם חיבר ספר שנקרא, מה הוא נקרא? היד החזקה. מה זה היד החזקה? זה משה רבנו. לכל האותות והיד החזקה אשר עשה משה. איך אתה הרמב״ם קורא לספר שלך היד החזקה? תגיד, אתה משווה מה שאתה עושה למשה רבנו? לכן שנים את זה, איך קוראים את זה? משנה תורה לרמב״ם. משנה תורה לרמב״ם, היד החזקה. אז זה לגבי המינוח, אבל לגבי הרעיון, השלה הקדוש זה האדם ש... ביקש מהארי הקדוש ללמוד תורת הקבלה, הארי הקדוש היה עולם הסוד. הוא אמר לו, אם אתה תלמד את עולם הקבלה כמוני, אתה תוכל, אין בעיה. אבל מי יבאר את התורה הגלויה? לא תורת הסוד, התורה שבכתב. אתה הרי יודע לפרש אותה הכי טוב מכולם. אם אתה תהיה בעולם הסוד, מי יישאר לנו שיסביר את התורה שבכתב? אז הוא לא רשא לו, הוא אמר, אתה לא תלמד, אתה יכול פה ושם, אבל לא... אז ביקש ממנו השלה הקדוש, תראה לי, יש לי שתי שאלות, שאלתו שתי שאלות, אחת מהשאלות, הוא ענה לו, שאלה שנייה, אומר לו, איפה נמצאת בעירה של מרים? והרי הקדוש יודע. אומר לו, זה תשיג לבד, אני לא יכול לגלות לך. תעשה את זה לבד, תתאמץ, תראה איפה נמצאת בעירה של מרים. כשנפטר הרי הקדוש, התמיד שלו רבי חיים ויטל, ידע איפה זה, הלך אליו השאלה כזו, אמר לו, תגיד לי, תגלה לי איפה נמצאת בעירה של מרים. אמר לו, אם תגיע לטבריה, יש שם בית כנסת מאוד מאוד ישנה, יש שם בית כנסת מאוד ישנה, התחלפה, הבעלים התחלפו שם, אם תעמוד על הפתח של הבית כנסת, תסתכל לכיוון מזרח, צפון מזרח, אתה תראה, תהיה בגובה, אתה בגובה בית כנסת, אתה תראה סימן עגול, זאת בעירה של מרים. אז הוא אומר, מה, כל אחד יכול לומד, לא כל אחד, אתה יכול לראות. הרבה אנשים יכולים להיות עם מיקרוסקופ, לא ידעו שום דבר, אבל אתה יכול לראות. אז זה דרך אגב, סיפורים מהארי הקדוש, דברים מדהימים. בכל אופן, השלה הקדוש מסביר למה התורה כותבת פסוק טוב בתוך פרשת הקללות. הוא שעונה על זה, הוא אומר, משל לשני נערים שפרצו לתוך בנק. שניהם היו באותה עבירה, שניהם פרצו, שניהם הגיעו, שניהם עשו. משטרה תפסה אותם, משטרת רחוב אותו מסיון, אני כבר לא זוכר, תפסו אותם. באו למשפט. אחד אמרו לו, תשמע, נו נו נו, תזהר, אל תעשה את זה עוד פעם, שלא אותו. הוא נלך הביתה. השני, שלוש שנות מאסר עם עבודת פרך. הוא אומר לשופט, אדוני השופט, מה זה? זה לא יפה, לא פייר. שנינו היינו באותו דבר, את החבר שלי שחררתם, ואני זה. הוא אומר, תקשיב. איתך, אותו, אני יודע שהמצב שלו לא טוב, הוא גדל בבית בלי הורים. גדל יתום, בלי משפחה, בלי כלום. אי אפשר עכשיו לתקן אותו, אין מה לעשות. כמה שנשים לו, הוא לא יבין מה רוצים ממנו. אז לכן, שילך ומה שבור עולם יחליט יעשה איתו. אבל אתה,
אני מכיר את אבא שלך ואת סבא שלך ואת המשפחה. אתה גנבת, אותך צריך לתקן. איך מתקנים? בצוהר. לכן כתוב, וזוכר בבדי אברהם, אני זוכר, התוכה כולה היא לא טובה, פסוקים לא טובים. אבל עם ישראל, אתם יודעים למה אתם מקבלים את העונשים האלה? וזכרתי את בריתי יעקב ואת בריתי יצחק ואת בני אברהם. אני זוכר את מי את האבות. ואני יודע שאתם, בני אברהם, יצחק ויעקב, אתם צריכים לתקן את עצמכם. ולכן זה נמצא באמצע, לא בסוף ולא בהתחלה, באמצע. בתוך כל הכללות, אני זוכר את אבא שלכם, אברהם, יצחק ויעקב. זה פירוש של השאלה הקדוש. והשאלה השנייה שאלנו, למה אברהם ראשון? למה יעקב ראשון ולא אברהם? מעניין. קודם כל, לפני שאני עובר לשאלה השנייה שאלנו, למה אברהם אחרון ויעקב ראשון? הרי אברהם הוא ראשון. נענה גם זה השאלה הקדוש, אבל לפני זה אספר לכם סיפור, תראו. כתוב שבעל שם טוב הקדוש, בעל שם טוב, מייסד החסידות, זה הפעם אחת ממשנה, היה לו תלמידים. וכשהייתה צרה באה על עם ישראל, בעל שם טוב הקדוש היה לוקח מעיל מיוחד, והיה לוקח חלי, ולוקח נר, הולך ליער מסוים, הולך בשביל מסוים, מגיע לעץ מיוחד, מדליק את הנר, בוכה לפני בורא העולם, והצרה מסתלקת. זה הבעל שם טוב הקדוש. כשהוא נפטר, התלמיד שלו, מגיד במזריץ' ככה גרם, מגיד במזריץ' והתלמיד שלו, הוא היה עושה אותו דבר, לוקח את המעיל, לוקח את החליל, הולך ליער, הולך לשביל, בשביל הזה הוא הולך ביער, ולא מוצא את העץ. אומר בורא העולם, תשמע, הכל יש לי, רק את העץ לא מצאתי. אז אני אקח עץ ואני אדליק את הנר ותמחל. תפס עץ סתם שלו, לא שבעל שם טוב, הדליק את הנר והצרה עברה. התלמיד שלו, לוי חכם ברדיצ'ב, גם כן עשה, היה צרה לעם ישראל, היה לוקח מעיל, לוקח חליל, אבל הוא שכח איפה היער נמצא. כבר לא ידע, עברו שנים. אמר בורא העולם, תשמע, בורא העולם, אני לוקח את המעיל, אני יודע את הניגון ואני אחלה את הניגון, אבל היער אני לא יודע איפה הוא. אז תמחל לעם ישראל, והקדוש הוא מחל לעם ישראל. האדמו"ר האחרון, התלמיד דור רביעי של בעל שם טוב, קוראים לו האדמו"ר מרוז'ין, הוא היה אדם מיוחד במינו. הוא אמר לבורא עולם, בורא עולם תשמע, אין לי תמיד, החליל הלך לאיבוד, לא יודע באיזה יער זה היה, השביל נעלם ממני, אבל אני זוכר את הסיפור, אני אספר את הסיפור, והשם מחל וסלח. אז רק אספר את הסיפור, בלי שום דבר. מה זה אומר? זה אומר שאם אתה רוצה באמת להמשיך מסורת של אבות, מסורת של רבנים, מסורת של... אתה יכול, אם יש לך כוונה טובה, כוונה אמיתית, אתה יכול לבקוע הרים ולהגיע לגבהים אינסופיים. זה מה שהסיפור עם הבעל שם טוב. בכל אופן, השאלה הקדוש מסביר למה אברהם ראשון. הוא אומר, זה חיוב שאברהם הוא בסוף, זה לחיוב, זה לא לשלילה. יעקב יצחק ואברהם, אברהם בסוף זה טוב, למה? כתוב, וזכרתי את בריתי יעקב, למה? כך ראשי אומר, למה נמנו האבות אחורנית, קטן, ואחרי זה הגדול? לומר, כדאי הוא יעקב הקטן לקח, ואם אינו כדאי, הרי יצחק עמו, ואם אינו כדאי, הרי אברהם עמו. ואומרים כאן, יצחק יעקב בזכותו, ואם הוא לא מספיק, אז יצחק, ואם הוא לא מספיק, אז אברהם. אז איך זה לשבח, אברהם זה שבח. אז לכן אברהם בסוף, כי זה שבח. אברהם הוא זה שיכול לפתור את כל הבעיות, ואנחנו מופיע בסוף. תשובה שנייה, כן. יעקב צריך להיות ראשון, לא אברהם, כי יעקב, בזכות יעקב, אברהם ניצל מכבשן האש. למה אברהם ניצל מכבשן האש? כי בעוד שני דורות ייוולד ליצחק יעקב, ויעקב צריך להיוולד, ולכן אברהם ניצל. לכן יעקב ראשון, אז כך כתוב, גמרא, רב שמואל בר יצחק אמר, אברהם לא ניצל מכבשן האש, אלא בזכות של יעקב. זה מה שכתוב, לכן כה אמר השם אל בית יעקב, אשר פדה את אברהם, יעקב פדה את אברהם. לכן יעקב ראשון, ואברהם בסוף. זה תשובה שנייה. תשובה שלישית מהזוהר, כתוב שמסכת פסחים דף פ"ח, עבדי זוהר, כתוב והנה עד החלום, ידע יעקב שישנם שלוש חיות הנושאות את כיסא הכבוד, שהן בדמות אריה, כרוב ונשר. כיסא הכבוד אנחנו לא יודעים מה זה, אבל בואו נדמיין, זה כיסא, אבל זה כיסא הכבוד של בורא העולם שהוא יושב עליו. כתוב שמיים כיסאי והארץ אדום רגליי. כיסא של בורא העולם זה משהו ששווה להבין אותו. אבל כך כתוב בזוהר שיש שלוש דמויות חקוקות שם, אריה, כרוב ונשר, אבל הוא לא ידע יעקב שהוא עצמו חקוק שם עם שלושת החיות. אז יש שם אריה, כרוב, נשר, ויעקב אבינו, דמות של אדם. וזהו שכתוב בחלום, כשהוא נגיע לו בחלום,
והתברר שגם הוא נמצא, הוא ראה סולם מוצב ארצה, והיה עולה ויורד בסולם, והוא ראה את הדמות שלו חקוקה בכיסא. אומר, ואנוכי לא ידעתי, אנוכי זה א', זה אריה, קרוב ונשר, ויוד זה יעקב. חשבתי, אכן יושב במקום הזה, אכן זה אריה, קרוב ונשר, אכן. אבל יוד לא ידעתי שאנוכי נמצא בתוך הכיסא, אז זה אנוכי, זה יעקב, לא ידעתי. אז יעקב הוא אחד מארבעת הדמויות שנמצאות בכיסא, ולכן הוא יותר מאברהם אבינו, לכן הוא ראשון, וזכר לברית יעקב. יעקב הוא רגל המרכבה, זה נקרא, רגל המרכבה. אגב, כשיעקב נפטר, או לפני שהוא נפטר, זה עבר ליוסף. ולכן כתוב, ויאסור יוסף מרכבתו, ויעל לקראת ישראל אביו גושנה, ויפור עליו ויבקע צוואריו, ויבקע צוואריו עוד. אומרים, למה הוא בכה? למה הוא בכה? למה יעקב לא בכה? אומרים שיעקב היה בזמן קריאת שמע, אז הוא לא יכול להפסיק, אז הוא לא בכה. אבל יוסף, וכאן, מה זה יוסף? יוסף, אם זמן קריאת שמע הגיע ליעקב, אז גם יוסף הגיע. איך יוסף יכול לנשק אותו? אם זה הזמן, גם יוסף לא יכול. אומרים, לא, יעקב היה לפני המוות, זה אפילו עמותה פעם. יש קריאת שמע של שכימר, אדם שעומד לפני המוות, קורא קריאת שמע. זה קריאת שמע שהיא לא בוקר ולא ערב ולא קריאת שמע על המיטה. זה קריאת שמע של אדם שיודע שהוא עומד למות. קריאת שמע של שכימר. יעקב ידע שהוא עומד למות כי הוא ראה את יוסף, אמר עמותה פעם. וצדיק שהוא גוזר, השם קיים. בכל זאת, זה לא קרה ליעקב, יעקב עוד חי 17 שנה במצרים וראה את יוסף. אבל במקור הוא היה צריך למות. ולכן הוא צריך להגיד קריאת שמע של שכימר. אז הוא עסוק בקריאת שמע. יוסף לא, הוא עוד צעיר, הוא לא צריך למות, אז הוא לא צריך להגיד קריאת שמע. לכן הוא יכול לנשק אותו. ויעקב לא יכול לנשק את יוסף, זה העניין. אבל מה היה? יעקב, כשהוא נשאר בחיים, הוא גילנו שיוסף ממשיך אותו. ויוסף רגל המרכבה, יוסף מחליף אותו. ואז כשיוסף נמצא, שכינה איתו. לכן כתוב, כשיוסף בא לבקר את אבא שלו, ויאמר ליעקב, ליוסף בן אביך חולה, כתוב, וישתחו ישראל על ראש המיטה. למה? ישראל, יעקב צריך להשתחוות למי? ליוסף? כן, זה לא ליוסף. זה השכינה שנמצאת על כתביו של יוסף. אז הוא השתחווה לשכינה, לא ליוסף. זה הרעיון של רגל המרכבה. לכן יעקב ראשון, וזכרתי בריתי יעקב, ויצחק בריתי אברהם זכור ואל תזכור. כן, זה. תשובה רביעית של ספר צרור המור, רבי אברהם מגולי ספרד, הוא אומר ככה, יעקב הוא הכי מתאים להיות ראשון. הרי מה זה התוכחה? צרות, גלות, כללות, בלי סוף. יעקב הוא הכי מתאים להיות ראשון, למה? כי הוא המוביל בצרות. הוא אבי הצרות. איפה רואים את זה? כתוב, לא שלב, באיוב, ספר איוב, לא שלבתי ולא שקעתי ולא נחתי ויבוא רוגז. זה על יעקב אבינו נאמר. לא שלבתי מבבל, גלות בבל, ולא שקעתי ממדי, ולא נחתי מיוון ויבוא רוגז באדום. אז מי זה יעקב? אם זה יעקב, אז הכי מתאים שיעקב יהיה הראשון בנושא של הצרות. כי הוא זה שיכול להתמודד עם הצרות, עם הגלויות. והתוכה כולה גלויות, כולה צרות, מחלות בלי סוף, כן. תירוץ אחרון למה יעקב ראשון, כתוב שיעקב תיקן תפילת ערבית. ואברהם תיקן תפילת שחרית. בתפילת שחרית מה אנחנו אומרים? יוצר אור ובורא חושך. בבוקר אנחנו רואים את הכל. רואים את היום, רואים את העצים, רואים את העננים, רואים את הכל. ולכן מודים להשם מה שאנחנו רואים. זה בסדר, לכן אומרים אמת ויציב ונכון, וכן, כי אנחנו רואים את הכל. זה יציב ונכון וקיים וישר נאמן. בלילה אנחנו לא רואים כלום. מה אנחנו אומרים? אמת ואמונה, אנחנו מאמינים. כי חושך לא רואים כלום. אז זה רעיון. מי זה תיקן תפילת שחרית? אברהם. אברהם הוא היה יוצר אור ובורא חושך. הוא הכל גלוי לו והכל ברור לו. יעקב אומר לו, אני רוצה שגם יתפללו אנשים שלא רואים, שהם כמו חושך, שהכל אצלם צרות וגלות. לכן הוא תיקן תפילת ערבית. לכן מה אומרים? מה הוא אומר? אמת ואמונה. כי לילה זה אמונה, אתה צריך להאמין, כי אתה לא רואה. תאמין שבורא לא נמצא אתך בצרה. הוא מוביל אותך. עמו אנוכי בצרה, זה יעקב, לכן יעקב הוא מתאים לגלות, לכן הוא מתאים לתוכחה, לכן הוא ראשון, ולא אברהם. זה אלה התשובות של השלה הקדוש לגבי השאלות ששאלנו, זה מעניין. תשובה אחרונה שמהגמרא כתוב, אמר רבי אלעזר, מה דכתיב, והלכו עמים רבים ואמרו לכו ונלכה אל השם, אל בית אלוהי יעקב, למה לא אל אברהם, למה לא יצחק? הגויים יגידו, בואו תלכו, יש פסוק בית יעקב, לכו ונלכה. יש פסוק כזה? כן. אין פסוק כזה. לא, יש תפילה. אין פסוק כזה. אין, אבל... בית יעקב, לכו ונלכה, יש פסוק כזה? לא, זה בסדר. אל תפחד, אל תפחד. אל תפחד. מה, כן, מה? אין פסוק כזה, מה יש? בית יעקב, לכו ונלכה באור השם. זה הפסוק. למה? אנשים מנתקים את זה.
בילו, תנועת בילו, אותם ארבעה רוסים שבאו לארץ ישראל, הם באו לא בשם השם, הם באו בשם העפלה, בשם הזה, אנחנו אומרים, בית יעקב נכון באור השם, אם אתה לא הולך לארץ ישראל בשם השם, לעשות את דבר השם, זה לא עלייה לארץ, לכן חזרו, נשארו פה כמה חודשים, עזרו, זה לא העניין, לכן זה העניין של, של באור השם. אז זה לא יעקב, אז הם אומרים לעם ישראל, תגידו, תראו בשם שלכם אבא, בשם יעקב, והוא רגל המרכבה, ואתם צאים בגלות ולא הולכים, לא עולים לארץ ישראל, תתביישו לכם, לכו ונלכה, בית יעקב, לכו ונלכה באור השם, בית יעקב בואו, אנחנו יודעים, כשזה מקום, ונלמד מדרכה, ונלכה באור חוטב, אז מי זה? זה יעקב? לא כתוב אברהם, לא כתוב יצחק, ולמה? כי אברהם קרא לבורא עולם, או להר המוריה הוא קרא לו הר, הר קשה מאוד להגיע, כתוב, בהר השם ייראה, זה אברהם אבינו. יצחק קרא לו שדה, שדה זה פתוח, אתה צריך להיות קדוש, בשביל להיות בשדה ולהישאר בן תורה, להיות בשדה, להיות ברחוב הרצל, בפאבים, ולהישאר יהודי טוב וקשה. יעקב אמר, אתה רוצה לשמור את המסורת של אבא? אתה צריך להיות כמו בית, קרא לו בית, כתוב, שיקרא את שם המקום ההוא בית אל, מה? קרא לו בית, בית אל. רק יעקב מבין שבשביל לשמוע תורה וללמוד תורה ולחזק תורה צריך שהיא מסגרת. לכן אגב, יש כאלה שמתפלים תפילת ערבית של מוצאי שבת בחוץ ברחוב או בבניין המשותף. בסדר, התפלו ערבית, אבל זה לא תפילה. שדה זה לא מקום של תפילה. שדה זה אם אנשים עובדים, לא צריכים להגיע בית כנסת, צריכים להתפלל. אבל למה שיכול להתפלל בית כנסת? וזה יעקב. יעקב אמר, לכן אומרים, הבית היהודי, מאיפה זה? זה בא מיעקב, לא מאברהם ולא מיצחק. יעקב לימד אותנו שיש בית לעם היהודי, יש מזוזה בבית הזה, יש מנורה ומדליקים נרות ומלומדים דברי תורה ועושים חנוכת בית, זה בית יהודי, זה יעקב. לכן כתוב זכה לביתי יעקב, הוא הראשון, הוא הבית, הגויים מקנים ביעקב, לכו ונלכה בית יעקב ורוחו באור השם. זה הרעיון של בית השם, טוב אני לא רוצה להגזים. אני אסיים עם משהו יפה, יעקב מבטיח את גאולת בניו, הרי מה זה התוכחה? אתם תקבלו עונש ותבוא הגאולה, זה התורה, גם פה וגם בפרשת כי תבוא. אז יעקב מבטיח את גאולת בניו, איך הוא מבטיח? כתוב, בחמישה מקומות כתוב יעקב עם ו', יעקב י' עין ק' ו' ב', כן. ובחמישה מקומות כתוב אליהו שהוא מבשר הגאולה בלי ו', אליה. אז חמש מול חמש, מה זה החמש? הו' זה, אם אתה לוקח חמש, זה תקיעת כף, תקיעת כף זה הבטחה. איך אתה תוקע קו עם חמש ובים, כאילו חמש ובים. אז מה הרעיון? כתוב ככה, יעקב עם עוד וב, וזכרתי את בריתי יעקב בפרשה, זה וב ראשונה, יעקב. פעם שנייה בספר ירמיהו, בדוקו אמר השם, מני שב שבות אוהלה, יעקב עם וב. פעם שלישית, גם זרע יעקב ודוד עבדי אימת בספר ירמיהו, יעקב עם וב. ירמיהו מן וב, ושב יעקב ושקד ושתענן עם וב. פעם אחרונה, לא כאל לחלק יעקב, כי יוצא לכל. חמש פעמים ובים, זה יעקב. אליהו, חמש פעמים, ארבע פעמים בספר מלאכים, כתוב אליה, בלבב, פעם אחת בספר מלאכי. ארבע פעמים, איפה זה נמצא? זה נמצא במלאכים ב' פרק א', שם יש סיפור עם אחזיה המלך ישראל, שהוא נפל בעד הסבכה ולקה ברגליו ונהיה משותק, אחזיה, והלך לשאור בבעל זבור, בעל זבור זה עבודה זרה של הפלישתים. הלך לשאור בבעל זבור, תגיד לי מה יהיה איתי, אני אחיה או לא אחיה? אמר לו הנביא, תגיד לי, יש אלוהים בישראל, מה אתה הולך בעזוב? אמר, המיטה אשר אתה שוכב עליה לא תקום ממנה, אז הוא מת, חזיה, כן? אז שם, מי מנבא את זה? אליהו מנבא ואומר לו, המבלי אין אלוהים בישראל, אתם הולכים לדרוש בבעל עזוב אלוהי עקרון, ולכן כה אמר השם, המיטה אשר עלית שם לא תרד ממנה, כמו תמות והלך אליה. פעם ראשונה, אליהו, כמו תמות, פעם שנייה. באותו פרק, איש בעל שיער באזור עור עזוב במותנה ויאמר אליה תשביעו, פעם שנייה, פעם שנייה, הוא מלך השם דיבר אליה תשביעי שלישית, באותו פרק, פעם רביעית ויען אליה וידבר אליהם איש, עם איש האלוהים וכו' וכו', פעם חמישית, הנה אנוכי שואלה לכם את אליה הנביא, בלי בב, אז זה חמש, מה הרעיון של חמש מול חמש? אומר יעקב לאליהו הנביא, תקשיב, אתה מבשר הגאולה, אני לוקח לך חמישה בבי, לוקח, יעקב אבינו, עוד פעם זה רעיון, זה לא שהוא דיבר איתו, הוא חי אלף שנה אחריו. אני לוקח לך חמישה בבים, אתה רוצה אותם בחזרה, תבטיח לי שאתה תגל את בניי. אם תבטיח, אני אעזר את הבבים, אם לא זה יישאר אצלי. לכן יעקב הוא עם בב, אליהו בלי בב. כשתהיה גאולה, אליהו יהיה בעזרת השם עם בבים. זה הרעיון. אז אמרנו, זה כמו תקיעת כף. יש פה עוד רעיון, אבל אני לא רוצה להפריע לכם השעה כבר, בשביל שמונה. ברוכים תהיו חכמים.